הראיס, ספר, פלורנטין וכוח אדם, כל זה בשיעור שלנו היום. אז בשישי האחרון הלכתי עם חברי הטוב סניר לפלורנטין ואמרתי לו, שמע, אתה יודע מה, אם כבר אנחנו הולכים לאכול אני צריך להסתפר. בעודנו מחפשים מספרה, מיד בפינה יש שם איזה ברבריה כזה, ברבר שופ, היום כבר לא קוראים איזה מספרות, זה ברבר שופ, נכנסתי והיו שלושה אנשים על הספה צוחקים, אמרתי, מישהו מכם ספר? כי אני רואה רק אחד, אומרים לו, שלושתנו מחכים, הוא אומר לי, תלך, תחזור, אולי עוד שלוש שעות יהיה לי מקום. המשכתי ללכת, היה עוד ברבריה סגורה, ואז עברתי ליד איזושהי מספרה, ראוי לציין קצת מיושנת, כנראה קיימת עשרות שנים, וישבה בה אישה בוגרת לגילה, אני מעריך 50-60, וככה הייתה בטלפון שלה, הסתכלתי וככה אמרתי לסניר מה? אז הוא אומר, בוא נמשיך ללכת, אני קודם כל רוצה לאכול. כשסיימנו לאכול אמרתי, למה ללכת לאיזה ברבר שופ? בוא דווקא נפרגן לאותה גברת שראיתי שאין לה עבודה במקום זה שמחכים לו שלושה בתור. אמרתי, יאללה, בכיף. וכשהלכתי לאותה גברת, גיליתי שקוראים לה ויולטה, וויולטה סיפרה אותי בצורה הכי טובה שסיפרו אותי בשנים האחרונות. למעשה אני היום, כמו שאתם רואים את השיער שלי, מסודר מאוד יפה, זה בלי ג'ל. היא פשוט אומנית. ולמה אני מספר לכם על זה? כי כשאנחנו מחפשים כוח אדם, אני יכול להגיד לכם שהרבה פעמים אנחנו מחפשים חבר'ה צעירים באנרגיה שלנו, שיהיה להם הרבה שנים לעבוד אצלנו, ואנחנו מפספסים ובגדול. הסיבה שויולטה ידע להוציא אותי, מה שנקרא הכי טוב שיצאתי אי פעם מספר בלי חומרים, ולא כמו שסיפרתי לכם באחד השיעורים הקודמים שלקחו ממני 310 שקלים על ביקור אצל מספרה שלא היה קרוב אפילו לתוצאה שקיבלתי, יש לה יתרון אחד וזה יתרון הניסיון. גם כשאנחנו מחפשים כוח אדם, אנחנו קצת מתעלמים מהפקטור הזה, כאילו וכל עובד הולך לעבוד אצלנו עכשיו עד הפנסיה. בדור של ההורים שלנו, באמת אנשים היו נכנסים למקום עבודה, וזו הייתה גאווה גדולה לעבוד במקום אחד 30 שנה. היום הממוצע, מה שאני מרגיש לפחות, תגידו לי כמה אתם חושבים, שעובד שעובד יותר משלוש שנים במקום עבודה, הוא כבר משהו מקולקל אצלו, למה הוא לא מחליף, למה הוא לא מתקדם למקום אחר. כן, היו אצלי עובדים של 7, 10 ואפילו 15 שנה, אבל עדיין יש מאמץ מאוד גדול לגייס עובדים חדשים כל הזמן, ואני יכול להגיד לכם שבסופו של דבר אל תגייסו לפי גיל, תגייסו לפי ניסיון, כי מה שאתם מחפשים בסופו של דבר זה ניסיון, והניסיון לא חייב להיות ניסיון מקצועי, אלא משהו שאי אפשר לרכוש אותו, וזה ניסיון חיים. ללמד, אפשר ללמד כל אחד. למעשה בן אדם, ככל שיש לו ניסיון חיים גדול יותר, היכולת תפיסה והבנה שלו למקצוע חדש היא הרבה יותר גדולה, כי יש לו ניסיון חיים הרבה יותר רחב. חשבתם על זה פעם? אז במקום לגייס בפעם הבאה שוב את הבחור או הבחורה הצעירים שנראה לך שהם אנרגטיים והם ילמדו את התפקיד הרבה יותר מהר, למה לא לקחת את זה שכבר אין לו ילדים שקמים חולים בבוקר לגן, את התשלום משכנתה או לחזור מוקדם הביתה כי בן או בת הזוג שלו רוצים לצאת לבלות, זה שלא הולך לישון בשלוש לפנות בוקר וקם עייף או מסתול שלא לומר לעבודה, אלה בעיות שאתה לא מוצא באנשים בגילי 40, 50 או 60, ואלו היום כבר 60 זה לא גיל מבוגר. אני יכול להגיד לכם שאבא שלי בגיל 80 עדיין מאמן ג'ודו ואין שום בעיה עם זה. אז חברים, אל תגייסו בבקשה לפי גיל, תגייסו בבקשה לפי ניסיון, אתם תרוויחו מזה הרבה יותר. ואם אתם רוצים ללמוד הרבה יותר על כוח אדם, ממש בקרוב, בשישי הקרוב, אני מלמד סדנה שנקראת נבחרת החלומות, שבה תוכלו ללמוד ביחד איתי איך לגייס את העובדים המושלמים כדי לבנות את נבחרת החלומות. ולמעשה אין עובדים מושלמים, אלא כמו בזוגיות, זו אמנות הפשרה, צריכים לדעת על מה להתפשר ועל מה לא. אתם לא מחפשים זוגיות, אתם מחפשים עובדים. 97 שקלים, זה כל מה שזה עולה. ומקבלים במתנה חוברת של 28 שיטות לגיוס כוח אדם. אני מקווה מאוד שתספיקו להירשם, יש פה קישור, ברגע שהוא יורד סימן שהמקומות יתמלאו. אנחנו נתראה בכנס ובשיעור של מחר. ביי ביי.